אני חייב להגיד לך שהיום הספציפי הזה, אני אישית קצת נשברתי. במשך שבועיים וחצי אני רואה זוועות. חלק מהם אני מפרסם, כי אני רוצה שהעולם יראה את הזוועות האלו. אבל היום הגעתי למסיבת העיתונאים של דובר צהל, לתקשורת הזרה. ובמשך 43 דקות צפינו בחומרים שחלק גדול מהם עוד לא פרסמו בשום מקום, לא ברשתות החברתיות ולא בתקשורת. קטע מסוים שהיה שם דיבר על שני ילדים בקושי בני 10 שבורחים עם אבא שלהם לחצר ומנסים להיכנס למחסן. מחבלי חמאס רודפים אחריהם, יורים באבא מול שני הילדים וגוררים את הילדים אל תוך הבית. כשהכל מצולם מתוך הבית, יש מצלמות בבית. הילד נפצע בעין שלו, הילד השני דימם, שניהם פצועים וזה לא פציעות קלות. ואחד הילדים, בזמן שמחבל ארור, פותח את המקרר כדי להוציא לשתות קולה. ילד שצועק, תרצחו אותי, אני רוצה למות. איך ילד בן 10 צריך להגיד את המילים האלו? אם מישהו במדינה יש לו תוכניות אחרות חוץ מלהשמיד את חמאס, לחסל אחד אחד, אם יש לו מישהו שיש לו תוכניות אחרות חוץ מזה, שיקום, יתפטר ויעוף וישאיר לאנשים אחרים להנהיג ולפצע את הפעולות הנחוצות כדי לשמור על עצמנו. מה שראיתי בתמונות האלו ובסרטונים האלו, גם אנשים אחרים בעולם ראו את זה, תקשורת אחרת בעולם, ואם הם לא יהדהדו את זה, זה בושה וחרפה. וכן, זה לא בושה לכאוב את זה. וזה לא בושה להיות כמו שעכשיו אני. כי הכאב שלי הוא מבפנים. איך ילד לעזאזל בקושי בן 10 אומר, תרצחו אותי? איפה אנחנו? מה קרה לנו? איך אנחנו בכלל מאפשרים לחמאס עד הרגע הזה בכלל להוציא את הפה שלהם? מי שרוצה לקרוא לי קיצוני כי אני קורא לחסל את חמאס אחד אחד, אז אני קיצוני. מה שראיתי שם בזוועות של 43 דקות, סיפורים שאם אני אספר אותם, אנחנו צריכים לסגור פה את התחנה כי אסור לשדר אותם. איפה אנחנו, חבר'ה? אתם יודעים באיזה מציאות אנחנו נמצאים? אז אני מתחנן אליכם. חלס עם הימין-שמאל. חלס עם הדתיים-חילונים. חלס עם ערבים-יהודים. בחיית רבקו. תראו מה הם עשו לנו. הם שברו אותנו. הם השפילו אותנו. באותם רגעים, הגיע הזמן שנשפיל אותם בחזרה. הגיע הזמן שנשבור אותם בחזרה. ואתה יודע משהו? יש לנו את הכוח לעשות את זה. יש לנו את היכולת לעשות את זה. תאפשרו לצהל לעשות את זה. תאפשרו לצהל לדבר בשפת מזרח התיכון, ותאפשרו לצהל לדבר בשפה הערבית. יש לנו את היכולת. צריך את הרצון.